סטודנטים יקרים, מדור שכר לימוד באוניברסיטת אריאל כאן כדי ללוות אתכם במגוון נושאים הנוגעים לשכר הלימוד לאורך כל תקופת לימודיכם. מוכנים? בואו נתחיל. כיצד ניתן לשלם את התשלום הראשון ומהי מטרתו? מטרת התשלום הראשון הינה להבטיח את מקומכם באוניברסיטה ורישום לקורסים. יש לשלמו עד 5 ימים לפני מועד פתיחת רישום מערכת השעות. ניתן לשלם את התשלום הראשון בשלוש האפשרויות הבאות. אפשרות ראשונה, תוכלו לשלם בכרטיס האשראי. בסכום הקטן מ3,000 שקלים ניתן לשלם בתשלום אחד או ב3 עד 18 תשלומי קרדיט. מעל לסכום זה ניתן לשלם עד 3 תשלומים שווים או ב4 עד 18 תשלומי קרדיט, כאשר אלו כמובן תשלומים עם ריבית. כיצד משלמים? נכנסים לשירות מידע אישי, מקליקים על דף חשבון תשלומים, בוחרים את השנה הרצויה ומקליקים ביצוע תשלום באשראי, מסמנים וי בעמודה לתשלום ומקליקים המשך לביצוע תשלום. אפשרות שנייה, תוכלו לשלם במזומן את מלוא הסכום באמצעות שובר התשלום שישלח לביתכם. התשלום יתעדכן בתיק הגבייה באופן אוטומטי תוך 5 ימי עסקים מרגע התשלום. אפשרות שלישית, דרך הפיקדון הצבאי. עליכם לגשת לבנק ממנו משכתם בעבר את כספי הפיקדון, בצירוף שובר התשלום שישלח לביתכם, תעודת זהות ותעודת השחרור, וכך תוכלו לשלם את השובר בבנק או בבנק הדואר. שימו לב, עליכם לשלם מחדש את התשלום הראשון בתחילת כל שנת לימודים. מיד לאחר בניית תוכנית הלימודים, עליכם להסדיר את תשלום יתרת מלוא שכר הלימוד. טיפ קטן ממני, הסדרת יתרת התשלום בזמן תמנע כנסות וחסימות במערכת המידע האישי. כיצד ניתן לשלם את יתרת שכר הלימוד? ישנן לא פחות מ6 דרכים שונות לתשלום. אפשרות ראשונה, בכרטיס האשראי. בסכום הקטן מ3,000 שקלים ניתן לשלם בתשלום אחד או ב3 עד 18 תשלומי קרדיט. מעל לסכום זה ניתן לשלם עד 3 תשלומים שווים או ב4 עד 18 תשלומי קרדיט, כאשר אלו כמובן תשלומים עם ריבית. כיצד משלמים? נכנסים לשירות מידע אישי, מקליקים על דף חשבון תשלומים, בוחרים את השנה הרצויה ומקליקים ביצוע תשלום באשראי, מסמנים וי בעמודה לתשלום ומקליקים המשך לביצוע תשלום. אפשרות שנייה, תוכלו לשלם במזומן בבנק הדואר באמצעות שובר התשלום שישלח לביתכם. התשלום יתעדכן בתיק הגבייה באופן אוטומטי תוך 5 ימי עסקים מרגע התשלום. תשמחו לדעת כי אם תשלמו 100% שכר לימוד תקני עד לתאריך 15 בספטמבר במזומן ובצ'ק מזומן, תהיו זכאים להנחה של 2.5%. אפשרות שלישית, דרך הפיקדון הצבאי. עליכם לגשת לבנק ממנו משכתם בעבר את כספי הפיקדון, בצירוף שובר התשלום שישלח לביתכם, תעודת זהות ותעודת השחרור, וכך תוכלו לשלם את השובר בבנק או בבנק הדואר. אפשרות רביעית, הוראת קבע דרך הבנק. עליכם להחתים את הבנק על טופס אישור לחיוב הרשאה. את הטופס ניתן להוריד באתר האוניברסיטה. לסטודנטים הלומדים במחזור אוקטובר, התשלומים יחלו ב10 בנובמבר, ולאלו הלומדים במחזור אביב, התשלומים יחלו ב10 במרץ, ב7 תשלומים צמודים למדד. שימו לב, הוראת הקבע ממשיכה משנה לשנה באופן אוטומטי, אך אינה מיועדת לתשלום ראשון. אפשרות חמישית, הוראת קבע דרך כרטיס האשראי, אותה ניתן להזין באופן עצמאי דרך שירות מידע אישי ב7 תשלומים צמודים למדד. נכנסים לשירות מידע אישי, לוחצים על דף חשבון, מקליקים על לשונית הסדרים, מסמנים את התחום הרצוי ומקליקים על אייקון העיפרון מעל. בלשונית שנפתחה בוחרים בקוד הסדר תשלום בכרטיס אשראי וממלאים את פרטי הכרטיס. לסטודנטים הלומדים במחזור אוקטובר, התשלומים יחלו ב-13 בנובמבר, ולאלו הלומדים במסלול אביב, התשלומים יחלו ב-13 במרץ. אפשרות שישית, העברה בנקאית לחשבון האוניברסיטה. את פרטי החשבון ניתן לקבל דרך מדור שכר לימוד. לאחר ביצוע העברה, אל תשכחו לשלוח למדור שכר לימוד אישור העברה דרך מערכת הפניות. כיצד מתבצע אופן חישוב שכר הלימוד? המועצה להשכלה גבוהה קובעת בכל שנה מחדש את גובה שכר הלימוד, ולכל תואר ישנה תוכנית לימודים עם מכסת שעות שונה. על תוכנית לימודים בהיקף של מעל או מתחת ל-100% משכר הלימוד שנקבע, תשלמו שכר לימוד יחסי. על תוכנית לימודים מתחת ל-50% תשלמו תוספת לשכר הלימוד בגובה 10% משכר לימוד אוניברסיטאי. שימו לב, חישוב עלות שעת לימוד שונה בין המסלולים השונים. מהו שיפוי שכר לימוד? שיפוי שכר לימוד הוא הפחתה הנעשית על ידי מימון ממשלתי.
סטודנטים בסטטוס מן המניין זכאים למימון ממשלתי בסך של 26%, אך רק אם צברו לפחות 18 נקודות זכות. מהי תקופת שינויים? תקופת שינויים הינה מסגרת זמן שבה ניתן להוסיף או להסיר קורסים מתוכנית הלימודים. בהתאם לשינויים שיעשו על ידיכם, שכר הלימוד ישתנה ותיק הגבייה יחויב ויזוכה בתוך 24 שעות מרגע השינוי. שימו לב, קורסים שלא יבוטלו במועד יחויבו במלוא התשלום. כיצד תקבלו החזרים כספיים שמגיעים לכם? במידה וקיימת לכם יתרת זכות, היא מועברת באופן אוטומטי לשנה העוקבת. מי מכם שמעדיף לקבל את ההחזר הכספי, צריך לדאוג להעביר למדור שכר לימוד באמצעות מערכת הפניות את פרטי חשבון הבנק. ניתן לעשות זאת על ידי הסמכתה כגון צילום כרטיס אשראי, צילום המחאה או אישור לניהול חשבון לצורך ביצוע העברה בנקאית. במידה והתשלום שולם מפיקדון צבאי, עליכם למסור למדור שכר לימוד את מספר הבנק ומספר הסניף ממנו נמשכו כספי הפיקדון לצורך הפקת המחאה. כיצד מתבצע תהליך ביטול לימודים? סטודנטים המעוניינים לבטל את לימודיהם מחויבים להעביר בקשה בכתב למחלקה דרך מערכת הפניות. בהתאם לכך, מדור שכר לימוד יחייב או יזכה את הסטודנטים בהתאם לנוהל. מהן ההשלכות לגרירת הלימודים? במידה ותגררו את לימודיכם מעבר לשנות התקן, תחויבו בתוספת של 10% לשכר הלימוד האוניברסיטאי. כיצד מתבצע הליך סגירת התואר? הליך סגירת התואר מתבצע דרך שירות המידע האישי. ההליך מתבצע באמצעות טופס טיולים שעובר באופן מקוון דרך 4 תחנות. מזכירות המחלקה, ספרייה, מדור שכר לימוד ומדור רישום וקבלה. בסוף ההליך תקבלו אישור זכאות לתואר. שימו לב, מרגע תחילת הליך סגירת התואר, לא ניתן לשפר, לתקן, להוסיף ולהוריד ציון או קורס. לכן מומלץ להתחיל את ההליך רק לאחר שהוזן עבורכם הציון האחרון לתואר. מדור שכר לימוד עושה את המרב על מנת לסייע וללוות אתכם כל הדרך עד לקבלת התואר. אנחנו כאן בשבילכם עד שתגיעו לקו הסיום.